אחרי עמקה לביא, הנשיא טראמפ ואני הזהרנו את הרודן חמינאי. אמרנו לו, אם תנסה להקים מחדש את תעשיות המוות שלכם, נכה בכם בעוצמה שלא ידעתם. לא רק שהוא לא הקשיב לנו, הוא פתח בפעולה מואצת לשקם את תוכנית הגרעין והטילים, והפעם להטמין אותם עמוק עמוק מתחת לקרקע, מתחת להרים גבוהים. אם לא היינו פועלים מיד, תוך כמה חודשים, תעשיית המוות של איראן הייתה חסינה מפני כל פגיעה. לכן יצאנו יחד למערכה, ארצות הברית וישראל, כדי להמשיך את מה שעשינו בעמקה לביא, למנוע מאיראן לפתח נשק גרעיני, למנוע מאיראן לפתח טילים בליסטיים שיאיימו על ישראל, ארצות הברית והעולם כולו. זהו היעד שלנו. תוך זמן קצר חיסלנו את הצורר חמינאי, וגם בכירים רבים במשטר הטרור. חיסלנו את הרודן הישן, והרודן החדש, מוג'טבא, הבובה של משמרות המהפכה, הוא אינו יכול להראות את פניו בציבור. אנחנו קודשים את תשתיות הגרעין, את מערך הטילים והמשגרים, את מפקדות הדיכוי, את מוקדי הכוח של המשטר, ועוד הרבה מאוד מטרות. ובמקביל, אנחנו פועלים לקדם יעד נוסף, ליצור את התנאים עבור העם האיראני, כדי שיוכל לסלק את משטר העריצות האכזרי, שרודה בו כמעט יובל שנים. אנחנו מנחיתים מכות מחץ על משמרות המהפכה והבסיס, גם ברחובות וגם במחסומים, ועוד היד נטויה. אני אומר לעם האיראני, הרגע שבו תוכלו לצאת לדרך חדשה של חירות, הרגע הזה הולך ומתקרב. אנחנו עומדים לצדכם, אנחנו עוזרים לכם, אבל בסופו של יום זה תלוי בכם. זה בידיים שלכם. כבר עכשיו אפשר לומר בוודאות, זו כבר לא אותה איראן, זה כבר לא אותו מזרח תיכון, וזו גם לא אותה ישראל. אנחנו לא מחכים, אנחנו יוזמים, אנחנו תוקפים, ואנחנו עושים זאת בעוצמה שלא היה כמותה. יצרנו ברית שלא הייתה כדוגמתה עם ארצות הברית, ברית עם ידידנו הגדול, ידידי האישי, הנשיא טראמפ. אנחנו לא חושבים רק על המדינות שלנו, רק על הדור הזה. אנחנו חושבים גם על הדורות הבאים, על עתיד האנושות. בימים אלה, אנשיי ואני רוקמים בריתות נוספות עם מדינות באזור, בריתות שעד לפני כמה שבועות היו נראות דמיוניות. ואנחנו עושים את כל זה. אנחנו עושים זאת בזכות העוצמה האדירה שבנינו, בזכות הגבורה הכבירה של מפקדינו ולוחמינו, ובזכות העמידה האיתנה שלכם, אזרחי ישראל. איך אמר לי בהשתאות הנשיא טראמפ? רק בישראל טיסות החילוץ הן הפוכות. בכל העולם רוצים לברוח ממוקדי הלחימה, ורק אצלכם בישראל כולם רוצים לחזור. מניין הרוח הזאת, הוא תמיד שואל אותי. ואני עונה לו, זה סוד ההצלחה שלנו, זה החוסן של העם שלנו, זה כוח האמונה שלנו, האמונה בנצח ישראל.